שלום, אני מאיה, שף קונדיטור ברשת דן. במסגרת המסע שלנו לחיפוש הקינוח הבא של מלונות דן, ביקשנו מכם, הגולשיים, לשלוח לנו מתכונים. שלווה גרופר שלחה לנו קינוח בהשראת העיר ירושלים, ושמו שלווה בארמונותייך. שוקולד, חמאה, ממיסים, ביצים, סוכר ומקציפים, מוסיפים שוקולד מומס, קמח, משטחים על תבנית עם נייר אפייה, ולאפייה ל-15 דקות. שופכים חלב ומרתיחים, ממיסים את השוקולד, מקציפים את השמנת, ג'לטין ומקפלים את השמנת. מוזגים את המוס ומשטחים ומקפיאים ל-5 שעות. מפרידים ביצים, מרתיחים מחית פסיפלורה וסוכר, טורפים ביצים וקורנפלור, מחזירים לבישול, זה נכנס לקירור. בחרתי פרזנטציה שונה למתכון שיכולה להתאים לפטיסרי יוקרתי בפריז. ומזל טוב לשלווה שחוגגת השבוע יום הולדת.